עכשיו אנחנו עוברים לבית החולים מאיר בכפר סבא, שם נמצא כתבנו אדיר ינקו. שוב שלום אדיר. שלום, בוקר טוב. אנחנו נמצאים כאן עם יפתח ויונת פרנקל, אחיה של יעל וולף, שנפגעה אתמול בפגיעה במושב משמרת שבשרון. בוקר טוב. בוקר טוב. איך יום לאחר האירוע בעצם, איך אתם מרגישים כרגע? אני מרגיש כבר יותר טוב, אבל אני לא העניין פה. בעיקר מה שדיברנו גם בינינו זה הנושא של התחושות בלילה, שאתה פתאום יש לך רגע לעכל את כל מה שעבר ביום, ואז אני חושב על מה שעבר עליהם, ולי זה הפריע לישון, אני לא יכול לדמיין מה, איך הלילה עבר עליהם ואיך הלילות הבאים יעברו עליהם. אז אני מקווה שיתמודדו עם זה, יתאוששו. כן, זה שוק כרגע, כאילו עדיין מעכלים. מה אחותכם סיפרה לכם עד עכשיו? בעיקר דברים מאוד טכניים, מה היה, שהיא הלכה, שהיה להם הרבה זמן להגיע לממד, שדניאל לקח אותם לממד, שהם נכנסו, שהיה פיצוץ, שהיה אבק, שהם הוציאו אחר כך את סוזן, אמא של דניאל, הם ניסו להוציא אותה החוצה, הלכו לשכנים, קראו לאמבולנס, אבל דברים טכניים בעיקר, עוד לא הספקנו לדבר על מה... לא יודע אם הם יקלו בכלל את התחושות שלהם. כן, זה ייקח זמן כנראה עד שדברים יתקלו וידברו על זה. מה המצב של הבת ממה שאתם יודעים כרגע? כן, יש שתי בנות, אחת בת חצי שנה ואחת בת שנתיים וחצי, שמבחוץ הן נראות בסדר גמור, נראה שהכל בסדר, מבחינה רפואית הן כבר הם לא צריכות לדעות בית חולים או משהו כזה. מקווה שהן לא יהיו פוסט-טראומטיות בהמשך. הרופאים סיפרו, אמרו לכם מה צפוי היום בהמשך היום, האם הן צפויות להשתחרר למעשה? היא אמורה להשתחרר לדעתי היום, אבל לא דיברנו עם הרופאים, אני לא יודעת מה. כן, הבוקר עוד לא דיברנו אותם, אתמול הדיבור היה שהיום משתחררים. וקצת לגבי הערכות בבית, לקראת החזרה שלהן, לאן הן הולכות לחזור בעצם? האמת שאני עוד לא יודעת, אולי הם הלכו אל אבא שלנו שגר ברעננה. אבל אין לי מושג. כן, אני חושב שזה התכנון בינתיים. והמון אנשים הציעו כל מיני דירות פנויות שיש להם, שיעברו אליהם. יכולים לשכן איזה כמה משפחות בכמות בתים שהציעו לנו. אוקיי. קצת לגבי המשך מבחינת הילדות, לגבי הבנות, משהו שאתם מתכננים להמשך השבוע מבחינתן? הגדולה היום בגן. מנסים שהשגרה שלה תימשך כרגיל. והקטנה גם השגרה שלה כרגיל, שזה להיות עם אמא שלה. כן. אני לא יודע איך זה עובד, מה הפסיכולוגיה של ילדים, איך יודעים אם הם בסדר או לא. כאילו פיזית הם נראים בסדר, הם נראות בסדר. יונת, זו בעצם לא הפעם הראשונה שאת נתקלת במצב הזה. את עמדת במכללת ספיר עד לפני כמה שנים. איך הרגשה בכל זאת ממקום קצת אחר לחזור ל... זה שונה היום כי זה פתאום מאוד אישי, כאילו זה קרה ממש במשפחה. אבל זה מפחיד, זה מפחיד, כשזה קורה שם, כשזה קורה פה, זה לא סבבה. מישהו צריך לעשות משהו, אבל כן, אין מה לעשות, זה המציאות. טוב, תודה רבה. החלמה מהירה כמובן ליעל ולבנות. עד כאן מבית החולים מאיר בכפר סבא, אנחנו נעדכן כמובן על המצב לקראת השחרור של המשפחה. עד כאן. אוקיי, תודה רבה אדיר על הדיווח הזה.